אבא, אבא לי, אני מתגעגע אליך, כבר שנה וחצי שאני מתגעגע אליך, מתגעגע לאבא שלי שהיית. מתגעגע לביתיות שלך, מתגעגע למשפחתיות שלך, שמסרת עליה את הנפש, ממש. גם בימים קשים. תתגעגע לפגישה השבועית שלנו. בכל מקום שלא הייתי התייצבת, בשעות לא שעות, מחוץ לשער בשיזפון, באשמורת לילה, עם שקית הפתעות מיילו, עם הדברים שניסית לחשוב שאני אוהב. או כשהייתי תיכוניסט, בין פרות וכבשים באיזה חווה נידחת בנגב, פתאום המונית הלבנה והמלאך בלבן. פעם שהודיעו על אספת הורים ואתה לא ידעת על זה לפני וכבר חשבתי שלא תבוא, אני זוכר את האושר ואת הנוסח של ההודעה שכתבת לי. הפכתי חצי עולם והחצי השני רב איתי, אבל אני אגיע. והגעת. אבא, הפגישה השבועית שלנו בין השדות הירוקים של העמק שכל כך הרחיבו את הלב שלך, הבריאות שעליה גדלת וכל כך אהבת להרגיש, ולנו היוו מפגש מחודש ומחיה שרקם בסתר קשר בלי הרבה מילים. הפגישות השבתיות שלנו עם הנחת המיוחדת רק לך. עם העונג שבת שרק אתה ידעת להנחיל לנו. בחיים לא עשית שיעור בליל שבת כי זה היה זמן של הבית, זמן קדוש. מתגעגע לריקודים שלך בחנוכה. בכל חג, בכל שבת, בכל הזדמנות שרק אפשר. מתגעגע לחיבוקים שלך, שפיזית הלכו ונחלשו, אבל בעצם כל כך התחזקו. מתגעגע לכבוד המיוחד בדרך המיוחדת שלך שנתת לאמא היקרה שתיבדל לחיים ארוכים, לכבוד המיוחד שנתת לסבא וסבתא ייבדלו לחיים ארוכים. מתגעגע לאות המיוחדת שלך, לדרך הרוחנית שסללת בעצמאות ייחודית לך, בחירות שלך, דרך חסרת הגדרות ומחיצות. מתגעגע וכואב את הפגישות השבועיות שלנו בתקופה האחרונה, הפגישות השמימיות בבתי חולים וגם בבית. כשאתה עטוף בקושי ובייסורי גוף ונפש, עובר מסע ארוך ומפרך שלך, שבו הגוף מאבד תפקיד, והנשמה, רק הנשמה שלך אבא, ככה תמיד היה, וככה תמיד יהיה. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אני רוצה לבקש באהבה, בדחילו ורחימו, מחילה.
וכל מה שלא עשינו בתקופה האחרונה והיה צריך. וכל מה שעשינו ולא היה צריך. הכל מאהבה עשינו. תשמור על כל עם ישראל מלמעלה, על המשפחה. תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים.